שיהיה פה דממה מוחלטת. אני דורון המורד גני, מנכ"ל ה-IMWA. תגיד, לא לימדו אותך שהמורה מדבר אז הכיתה שותקת? אני רוצה להכריז על האירוע הראשון שלנו, ואני רוצה גם להכריז על עצמי כאלוף הראשון בתולדות הארגון. למה? בגלל שמוח תמיד בא לפני כוח. והאיקיו שלכם ביחד לא מגיע לעשירית מהאיקיו שלי. שיהיה לך סיבה מאוד טובה לבוא לפה, כי בלמדו אותך את המורה לא קוטעים. מה אתה חושב שאתה עושה? נכנס לפה ומכריז על עצמך כאלוף הראשון? מה הקטע שלך? אני אעשה מה שאני רוצה, בגלל שאני המנכ"ל ואני הבעלים ואני הסמכות. ואני מסתרל, המתאבק הכי טוב בישראל. כל דבר שעומד בדרכי אני מחסה, לאדון מורה. אתה במטור. ואם זכור לי טוב, יש לי סעיף בחוזה שאומר שמותר לי לקרוא תיגר על אליפות ה-IMWA בכל מקום, בכל זמן, פעם אחת בלבד. אז מה דעתך על אני נגדך כאן הערב אליפות ה-IMWA, ואני אכריח לך שאתה מאוד טועה שאתה אומר מוח בלפני כוח. This is not okay. יש לי, באתי לפה להגיד לך רק משהו אחד. אני לא... You are not! אוקיי. ואני רוצה את הקו שלי לתואר, ואני אקבל אותו היום. כן. מישהו ממך שישהו יכול שלום לכולם, מדבר מאור היום. אני אהוב הקהל, הבעלים, ביחד עם האיש הכי צנוע לקהל, דורון המורה דגני. קוז! אז עכשיו תריעו לאהוב הקהל, מאור היום. למאור היום לא עושים בוץ, למאור היום אתם עושים פופים. עוז, יפה, עוז. ועכשיו, אתם רוצים לראות אקשן? כן! אתם רוצים לראות היאבקות? לא, אדוני! אתם רוצים לא לזרוק על היאבקות? מי רוצה להפתיע עכשיו? מה אני רוצה? קודם כל לראות את זה, לא פה. אופי. אהבתי. מה הרעיון?
בשבילי אתה מורה גם אדון. ומיסטר אל יהיה נגד מיסטר רוקי.